שלום, בוקר טוב, אני רוצה לסיים פעם אחר. מה שלומכם? אני מקווה שאתם בסדר. אני חושב שבווידאו שעבר אני דיברתי מעט מאוד, אז אני רוצה לדבר פחות. בווידאו שעבר אני דיברתי על למה אני מדבר עברית, לומד עברית, מה שאני עושה ועם מי גר. אני רוצה לומר לכם פחות אודותי. אני בן 24 ולפני חודשיים אני התחלתי ללמוד עברית אצלי בבית. נו, הווידאו הזה כל כך ספשייל, כי השבוע הזה מתחילה חנוכה, חוג חשוב מאוד ליהודים. בגלל אני משלח את האחים שלי ליהודים שרואים את הווידאו הזה עכשיו. אני חושב שעדיין מדבר עברית בקושי, כי אין לי הזדמנות לדבר עברית פה בעיר של מקסיקו. בנוסף, רציתי למכין את הווידאו הזה לפני 4 ימים, אבל ביום שני לי יהיה מקוון על חייץ בקונסרבטורי הארצי על מוזיקה. אני נרצה פה בקונסרבטורי. וזאת ההזדמנות האחרונה שלי. אין לי מכיוון אחר פה. עכשיו אני רוצה לומר לכם על הלמידה שלי בעברית. אני חושב שבועלים בעברית לא בעיה. בעברית יש חמישה מניינים ויש ולא אין קושי בבועלים. אני חושב שמזג האוויר כל כך קר, אבל היום הזה מצוין. אבל חורף יבוא ברגע הזה, בדצמבר. השבוע שבו יהיה מצוין, כי יש אני לא יודע מה עומד דרו על צ'מפיונט לכדורגל בברזיל בשנה שבוע 2014. מקסיקו בקושי בו לברזיל, כי מקסיקו נצטרך לזלנד החדשה פה 5-1 ושם 4-2. בווידאו שבו אני אדבר ברוסית על דעתי.
אטרו, אני לא יודע, אני לא יודע מה מדבר זה יהיה שישי דצמבר. אם לכם יש הערות, בבקשה אמרו לי כך אני אהיה יכול להתקדם. להתראות אחרי שבוע.